שלום וברכה לכולם, ברשות הרבנים, ראש הישיבה הרב פנדל, ברשות הרב ברלי, רב הרב של בית אל, וחברי כנסת משה סעדה, ברשות הרבים שנמצאים פה, ברשות כל מי שנמצא, כל הבחורים וכולם. המעמד המיוחד הזה שאנחנו משיקים, שהרב משיק את הספר, אנחנו רק שותפים לשלב האחרון של היצירה הזו. יש בו הרבה שמחה מבחינתנו, משתי סיבות. שמחה אחת זה שמחה על כל מה שהתורה פרה ורבה בעולם, על כל חידוש של תורה, על כל תוספת של תורה, על כל איזשהו רעיון שבא מתורה. וכשמכניסים את הרעיונות האלו לתוך כלים, כלים יפים, גם בחיצוניות שלהם, וכלים גם כן שדרכם יש אפשרות לתורה להתפשט בעולם, זה דבר שמשמח. וזה שמחה אחת, הייתי אומר, זה שמחת התורה. אבל יש לנו גם שמחה נוספת. פרשת השבוע שלנו, כאשר בני ישראל מבקשים את המים במרה, כי המים ממרים, אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לקחת עץ ולהכניס לתוך המים, ובמפתיע ככה, התורה אומרת, שם שם לו חוק ומשפט, ושם ניסהו. ככה מיד, בסמיכות לפתרון לכאורה הכלכלי של בני ישראל, של הצורך שלנו במים, מזכירה התורה בהבלעה שהקדוש ברוך הוא שם לבני ישראל באותו מקום את החוק ואת המשפט. באמת בחז"ל יש דיון מה הכוונה של החוק ומשפט הזה, ורש"י מביא על בסיס הגמרא במסכת סנהדרין ששלוש מצוות עם ישראל הוזכרו להם שם באותו מקום: השבת, פרה אדומה והדינים, זה המשפט. ורש"י דייק בלשונו, מי שמתבונן בו ונראה אחר כך שגם הרמב"ן דקדק בדבר הזה, הרי עדיין עם ישראל לא קיבלו את התורה במובן של מעמד הר סיני, אבל אומר רש"י שהתעסקו בהם, שעסקו בסוגיות האלה. ואחת מהסוגיות זה באמת סוגיית הדינים. סוגיית המשפט היא ניתנת בדיוק באותו זמן שבו אנחנו מבקשים על המים. ואולי יש פה איזשהו עניין. בדרך כלל הדאגה שמטרידה הכי הרבה את בני אדם זה הדאגה הכלכלית. או נאמר, הדאגה שנוגעת לקיום האנושי. אחד מהדברים המשמעותיים ביותר שנוגעים לקיום האנושי זה סדר החברתי. כשבני ישראל צמאים למים, אז הם עבדים עדיין מבחינה מנטלית, ובבחינתם המים זה צורכי החיים החומריים, ואז באותו הקשר ניתן החוק והמשפט. פשט הפסוקים משמע זה רק זה מה שניתן, החוק והמשפט. רק ענייני הדינים. נכון שחז"ל, כמו שאמרתי מקודם, דרשו מזה יותר, אבל זה עיקר העניין שניתן להם. כשלוקחים את החוק והמשפט, ובעצם הוא בא כציווי אלוקי, אותו החוק והמשפט, אז גם בקשת המים מקבלת משמעות אחרת. מדאגה כלכלית, מדאגה חומרית, מדאגה קיומית, היא הופכת להיות בעלת משמעות אחרת, כי לחיים יש ערך אחר. וזו השמחה השנייה שיש לנו. כשיוצאים חיבורים כאלה שגורמים לא רק לתורה לפרוט ולרבות, אלא גורמים גם למשפט, למשפט האמת, להיות מוטבע יותר בתוך העולם שלנו, ערך החיים שלנו עולה. זה לא סוד שהיום בציבוריות הדיונים המשמעותיים ביותר מבחינה חברתית זה דיוני החוק והמשפט, אבל החוק והמשפט שניתנים במראה זה חוק ומשפט שמכוונים את החיים לגובה אחר, לגובה האלוקי, שם לו חוק ומשפט. זה לא רק סדר חברתי שבא מלמטה, זה
עניין אלוקי שבא מריבונו של עולם, שהוא שם את החוק והמשפט, ומתוך זה עם ישראל צריכים להתבונן אחרת על צורכי החיים, על מגמות החיים, והכל מתרומם. ואז גם דאגת המים לא הופכת להיות רק דאגה קיומית רגילה, אלא דאגה לחיים שיש להם משמעות, שמופנים לאידיאלים גדולים. אנחנו רוצים, באמת בממד המיוחד הזה, להודות לרב, הרב ברלי, שאני חושב שהוא מהחלוצים. ככה ממש עוד לפני למעלה מ-20 שנה. שאני זוכר שהדבר הראשון... אנחנו מקבלים ברכה את ראש העיר אדון דודי. אז אנחנו באמת נסיים בזה שאנחנו רוצים להודות לרב. הרב ברלי שהוא באמת מחלוצי המשפט, אני חושב, בהנחלה שלו, בהפצה שלו. ירח הזמן כדי לתאר את כל הרעיונות, אתם לא מכירים את זה כבר, זה היה לפני למעלה מ-20 שנים. הדבר הראשון שהוא אמר לי כשנפגשנו פה בסדרות, היה בהקשרים של הנחלת המשפט פה בתוך העיר הזו, ובתוך זה גם כן אחר כך בכל הארץ, והוא תרח הרבה. לעשות תוכניות בתוך משרד החינוך עם כל מיני אמצעים יצירתיים כדי באמת להנחיל את המשפט, ואני חושב שאנחנו היום נמצאים במקום אחר לגמרי, ובאמת בזכות הרב וההשקעה שלו, בעזרת השם רוצים לברך אותו שבכלל כל המפעלים יפוצו מעיונותיו חוצה, והכלי הזה, הספר היפה הזה, מקבלים את חבר הכנסת שמחה רוטמן. ובעזרת השם יזכה להגדיל תורה ולהאדיר, בעזרת השם.